אני הולכת עכשיו לבית ספר, וזה ממש, ממש מוזר שאני הולכת עכשיו לבית ספר, ואני כאילו מרגישה סטולה ברמות. אפשר לחוס, ואפשר לצחוק, כן. צריך רק לחייך, רק לאהוב, לא לפחד ולא לכאוב, אז העולם בעצם לא רואה, נכון? כן, אני צריכה לתת, לחזק אותנו, אני צריכה להוביל אותנו, הלשכה צריכה לתת לנו מצטרף ולהגיע לנו מקום שלה. אני מגלגל הגז וצחוק עד השמיים, אז למה אנחנו לא צריכה לשאול את זה? אז למה לא צריכה לקיים את זה? צריך. ובקרוב מאוד את הסרטים היום.